אתה יודע, לאגור את הביטחון הזה. אז יכול להיות שהייתה טעות ללכת לקבוצה כמו הפועל אילת. אולי הוא היה צריך ללכת לקבוצה בליגה לאומית, להיות שחקן מוביל, לשחק 30 דקות למשחק. איך קולטים את הכדור מהטבעת, שומרים על שיווי משקל, אוספים אותו עם שתי ידיים, ומשוחמן הוא צריך ללמוד את המחויבות. ראית את זה? מחויבות והמסירה גם אחר כך על הקרקע, גם הייתה קשה. הנה שוק ליבלן. מה, הוא לא מוסר לאף אחד, אבל הוא מסיים, כמה נקודות יש לו? שוב אצל קליל אחמד. נעשה בעצמו להיכנס, ומצליח לשים את הסל שם על יונתן לוי. שם את הגוף על יונתן לוי. כדור פנימה. או, זה היה יפה, אשכנזי שם את זה. תראה, יונתן לוי. היה בעליית ליגה ולדעתי מול מכבי. אנטוניוס קליבלנד, איזה צעדים. ושלוש, שוחמן פה. נראה שם בקצב אבל משהו מתגבר, לא? עידו הראל זרק את העונשין של הטכני וקיבל את החון. גם אפיאני אבל צולל. אייזנהאר. קולע! הנה הוא יוצא גבוה, עשה פה חילוף על אפיאני. ואפיאני שוב היה לעבור אותו, היה חייב לקבל עזרה. אייזנהאר עם הכדור החוזר. נכנסים בשתי דקות האחרונות של משחק. שוחמן. זה יהיה לשתיים. ציפר רגע נכנס. אבל זה רק שתיים. שגיא פנחס כבר עם שלוש נקודות. יפה. יופי של כדור. ליאור לובין יכול לחייך לו, מאוריציו בוסקליה. גם יכול לחייך בסופו של דבר. יכול לחייך לגמרי. השלים את המשימה, שזה הביאו אותו. מסיים מה שנקרא את הקדנציה הזאת שלו.